היו לנו הרבה דברים שעשינו בשנה האחרונה, אבל הדגש היה על תכנון שכונות חדשות בעיר מעלה אדומים ופיתוח אזור התעשייה שלנו, מאחר ואנחנו יודעים שיהיו קיצוצים בתקציבי המדינה בשנה הבאה, ואנחנו נערכים לכך כדי שהתקציב שלנו יישמר, לתת את השירות הטוב ביותר לתושבים, בפרט בחינוך וברווחה. ולכן אנחנו יצרנו שטחים נוספים למסחר, שטחים נוספים לתעשייה, ואנחנו מקווים מאוד שבתוך 4-5 שנים אנחנו נהיה עצמאים מבחינה כלכלית ולא נצטרך את הסיוע של הממשלה לתקציב השוטף שלנו. יחד עם זאת, כמובן, יש לנו, תכננו הרבה תוכניות בחינוך. פתחנו את הסייבר, אנחנו מתכננים פסגה חדשה למורים, אנחנו מתחילים לתכנן את המרכז הטכנולוגי החדשני, מרכז הצעירים נמצא כבר בבנייה ובהשלמה, וכבר הם כבר מסייעים לצעירים שלנו, לבוגרי הצבא, בייעוץ בעבודה, בייעוץ ללימודים, במלגות וכדומה. יש לנו עוד הרבה תוכניות שנעשה גם בשנה הבאה עלינו לטובה. כיום כבר נמצאים בערך כ-700 יחידות דיור למשתכן בשוק רחב. חלק מהדירות כבר נרכשו על ידי התושבים, הן בכיכר קדם והן בנופי הסלע, בפרויקט של קולטר אדיקה. יצאו בקרוב עוד יחידות דיור למחיר למשתכן וגם לשוק החופשי. אם זה בשכונת מגדים ואם זה בשכונת הנחלים וכלי שיר. שכונה חדשה בנופי סלע מזרח של 3,300 יחידות דיור, כבר נמצא, השכונה הזאת נמצאת בתכנון מאוד מאוד מתקדם, יחד עם שכונת מצפה נבו כ-350 יחידות דיור, ועוד 1,500 יחידות דיור למחיר למשתכן ולמחירה חופשית בגבעת המייסדים. וכמובן, שלא נשכח שאישרנו בתוכנית בניין עיר 750 יחידות דיור בכיכר הקרן. אז יחד עם זאת, אנחנו היום 42,000 תושבים, ואנחנו נגיע בעזרת השם ל-60,000 תושבים ויותר. אבל אנחנו חייבים לתת את השירותים הטובים ביותר גם לתושבים החדשים שנכנסים אלינו, או מירושלים או זוגות צעירים שלנו שרוכשים. ולכן אנחנו כבר מתכננים את מוסדות החינוך בשכונות החדשות, את בתי הכנסת, את המקוואות, את כל השירותים הנדרשים כדי לתת לתושבים, אם ייכנסם לדירות שלהם, שייכנסו ברגל ימין, עם כל השירותים הנלווים ליד הבית. אנחנו כבר נמצאים כבר בסלילה ובסלילת כביש הטבעת המזרחית, שתביא את תושבי מעלה אדומים בציר אחר לגמרי לדרום ירושלים, דהיינו לתלפיות, להר חומה, ולא שרוצים לנסוע לגוש עציון. ציר אחר שנסלל הוא מנהרת גבעה צרפתית. מנהרת הגבעה צרפתית לא נצטרך לעמוד ברמזורים שם, אלא תהיה מנהרה לתושבי מעלה אדומים, לירושלים, לציר בגין, לכביש בגין, וכמובן הלאה ל-443 או לכביש מספר 1, ונגיע לתל אביב ללא רמזורים. בינתיים אנחנו יודעים את הקושיים שיש לנו, אין ברמזורים של שייח' ג'ראח ווואדי ג'וז, שזה לא בשליטנו, זה בשליטת עיריית ירושלים, אבל בכל זאת אנחנו הוספנו עוד כמה שניות, עד כמה, את המקסימום שיכולנו להוסיף שם לרווחת תושבי מעלה אדומים. וכן את המחסומים, עכשיו אנחנו שינינו את הסדר בעזרתו של מפקד העוטף ומפקד מחוז ירושלים, ששם משעה 5:30 עד 10 בלילה יהיו 3 נתיבים פתוחים. יחד עם זאת, אנחנו כבר ביקשנו מראש הממשלה לסלול את הכביש הסריה הזיים, כדי שהפלסטינאים לא יעברו דרכנו, ולבנות עוד נתיב בידוק נוסף, מעבר לשלושה, לרביעי, לשעות הבוקר והערב. גם הרכבת הקלה של ירושלים אמורה להגיע למעלה אדומים. להגיע בשלבים, בשלב הראשון יהיה חנה וסע מתחת להר הצופים, שהרכבת שם. בשלב הבא היא תגיע עד למרכז מעלה אדומים, עד לפארק שמיר. כביש מעלה אדומים חיזמה, מישור אדומים חיזמה, כבר נמצא בתכנון ובהרחבה, כך שגם משם נוכל להגיע לירושלים דרך פסגת זאב. אבל שוב פעם אני אומר, אנחנו צריכים לנסוע בתחבורה הציבורית. אנחנו גם יוצרים המון מקומות תעסוקה באזור התעשייה שלנו, כך שתושבים מעלה אדומים שיעדיפו לעבוד פה
כמובן לא הצטרכו לנסוע לירושלים, וכן הגענו לסיכום עם, עם החשב הכללי, שטלים לעובדי המדינה לקריית הממשלה בגבעת רם, ועכשיו אנחנו מקווים שיהיו גם שטלים לעובדי המדינה בגבעת שאול. כל זה וחנה וסע שאנחנו עשינו בכניסה לעיר, ויהיה עוד חנה וסע בשכונת נופי הסלע, זה כבר נמצא בתכנון מתקדם. בעזרת השם, בסוף שנה זו, תחילת שנה הבאה, אנחנו נסלול שם את החנה וסע. עושים את המקסימום שאנחנו יכולים למען התושבים. אבל אין לנו תרופת פלא. אין כאן קסמים. זה המצב בכל מדינת ישראל. אלו שנוסעים לתל אביב, נתקעים בפקקים. אלו שבאים מודיעין לירושלים, נתקעים בפקקים. אלו שבאים מגוש עציון לירושלים, נתקעים בפקקים. אני רק יכול לבקש מתושבים על יד עם סבלנות, להגיע בתחבורה, כמה שיותר בתחבורה ציבורית, או להתאגד ביחד ולנסוע כמה אנשים ברכב אחד ולא נהג על רכב אחד, כך שנוריד את מספר הרכבים על הצירים המרכזיים לירושלים. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת לברך את תושבי מעלה אדומים. אז אליכם תושבי, ידידיי תושבי מעלה אדומים היקרים, אני רוצה לאחל לכם שנה, בראש ובראשונה, שנה של אחדות ושנה של לכידות קהילתית אצלנו. שנה של פוריה, שנה של שלום, שנה של הצלחות, שנה של בריאות הנפש ובריאות הגוף. שנה של סיוע הדדי, שהיה של נתינה מכל הלב. ובעזרת השם, כולנו נעשה ונצליח, והעיר הזאת מעלה אדומים תמשיך לפרוח, תמשיך ללבלב, תמשיך להתחסן ולהתחזק, ותמשיך להיות אות ומופת, דוגמה לכל ערי ישראל במדינת ישראל. כתיבה וחתימה טובה.